כאן ארמי סימפ. היום אני באתי להראות לכם את החיים שלי במילואים, בצפון, במלחמת חרבות ברזל, אחרי שסיימתי משהו כמו 100 ומשהו ימי מילואים, זה ממש מטורף. מי היה מאמין שאני אחתום קבע כבר במילואים? זה אפילו יותר זמן מהקבע שחתמתי אחרי שסיימתי את הסדיר, שזה היה חודשיים, שלא סיפרתי לכם על זה אף פעם. התפקיד שלי היה זה להיות נהג, והייתי גם בלוגיסטיקה, ועשיתי כל מיני דברים. אתם יודעים, בצבא אתה יכול להיות כל דבר, אם אתה מספיק תרצה ותחתור. אז פשוט אני אתחיל להראות לכם, ואני אסביר לכם מה עשיתי פה ושם בסרטונים שצילמתי כשתיעדתי, ולפעמים אני אראה לכם ככה נקי. אנחנו מתחילים את הבוקר בארוחת בוקר, ומיד אחרי זה, באחד הימים, עברנו לתרגול של יבשים, שזה פשוט אומר לתרגל ירי בלי לראות, פשוט מסתכלים על איזה נקודה, מכוונים לשם ועושים משש-שש, כמו שכולנו מכירים. אז יאללה, מה שנעשה, השקלנו, כל אחד תופס אובייקט, אני רוצה שהתנועה תהיה התקלות, הצבעה, דריכה, פתיחת מצרה, ירי, בסדר? ירי, ועד שאני אומר מבט חזור, לעשות את הדבר הבא, בסדר? לעשות מבט חזור, אתם מוכנים? יאללה. אני רוצה שהנשק... זה הבריכה של הקיבוץ, ופה זה הטבח של הקיבוץ. פה אנחנו בעצם הכסנו את כל האוכל שלנו, את כל השתייה, את הבשר, את החלב, אתם רואים את כל התבלינים פה, הטבחים המסורים והנאמנים שלנו הכינו לנו מרקים ושקשוקות וארוחות בוקר. יש פה הרבה דברים טעימים גם, הנה אתם רואים, יש פה מילקי ומעדנים. טוב, פה אנחנו רואים את המסעית שהביאה לנו את האספקה. זה האספקה שבועית לכל הגדוד, שזה עולה משהו כמו 50,000 שקל. תחשבו מה זה, 50,000 שקל הצבא מוציא רק על גדוד של בסדר גודל של משהו כמו 400 חיילים, 4 פלוגות פחות או יותר. ואנחנו פה רואים מעדני גו עם חלבון וקוטג' וירקות ופירות וחומוס וזה וזה וזה, באמת מלא דברים שהרשימה ממש ארוכה. תחשבו שיש גם צמחונים וטבעונים ולסבים וכל מיני כאלה, כמה יש לדאוג לכל מיני צרכים בצבא. אפילו יש אבקת סחלב, אני חושב אתם תראו את זה עוד מעט, שמי שיודע, סחלב זה כזה משקה כזה ששותים אותו בחורף. אני לא יודע אם זה אבקה מקורית של ממש סחלב אמיתי, אבל בואו, אתם בצבא, אז תגידו תודה אם יש כזה דבר. ובאמת, פשוט העבודה שלנו היא לפרוק את הסחורה מהמסעית ולחלק אותה בין כל הפלוגות על ידי הקרש שאנחנו שמים אותו על הרצפה. אתם תראו, יש שם כל מיני קרשים כאלה, כל קרש הוא מיועד לפלוגה אחרת, יש פלוגה א', ב', ג' ועוד כל מיני, ומחלקים את זה בהתאם לצורך, בהתאם לכמות, שכל אחד זה, כל פלוגה צריכה, יש כאלה יותר חיילים, יש כאלה פחות, בעיקר עבודה מאוד פיזית כזאת, מאוד כזה, הדבר היחיד שדורש אולי חשיבה זה איפה נשים את העגבניות, מעל הבטטה או מתחת לבטטה, כדי שזה לא ימאך אותה. מה עם כל זה? זה גם צריך לפנות ל... כן, המשטחים. טוב, אני אביא עגלה, אני אקח את זה. איפה זה, למטבח? לא, זה למשטחים גם. אה, זה גם למשטחים? אה, קודם, את הירקות. לא, אתה בפלאפון למה? קח שתיים, תשים פה. פה זה כבר אחרי שעבדנו, אני חושב, לפחות חצי שעה, כשפיזרנו את כל הקרטונים עם כל הירקות, בין כל המשטחים של כל הפלוגות, ועכשיו אנחנו פשוט ממשיכים לפרוס את שער הסחורה שהביאו לנו. אתם רואים, אנחנו רואים קורנפלקס, רואים קפה, רואים כל מיני חומרי גלם שאפשר להכין איתם אוכל, ולא חייבים להסתמך על חמגשיות מגעילות שמביאים לנו מכל מיני קייטרינג. דרך אגב, יש מעדני הזר, זרי מעדנים, זה הקייטרינג הכי גרוע שאכלתי בחיים שלי בצבא. קמח, יש פה שווית, יש פה עוד כל מיני, יש פה טונה, טירס, כל מיני כאלה דברים. פה אנחנו מתיישבים לאכול את ארוחת הצהריים שלנו בסביבות 1-2 שהביאו לנו קייטרינג. האמת שהקייטרינג הזה ספציפית הוא היה די טוב, כמו שאתם רואים זה פשוט בא בקרטונים ובקופסאות פלסטיק האלה, ואז אנחנו מגישים את זה לעצמנו לצלחות עם הכלי פלסטיק. יש בדרך כלל שני חברות קייטרינג, האחד יותר טובה, השנייה ממש על הפנים, שאפילו את הקציצות שלה לא הייתי מביא לכלב או לחתול שלי. וכן, אני פשוט פה נהנה מהאוכל אחרי שכבר
עברו כמעט 3 חודשים אז שהתחילה המלחמה, ואז תרומות התחילו קצת לרדת בתדירות שלהם מהתרומות של האזרחים. וכן, בוא תראו מה אני אוכל פה. אני מצלם, שלמה. למה אתה מצלם? יהיו לי מעריצים. אוקיי, תוכל לא לצלם אותי? אתה פוגע בסטוק הפרטי. אוקיי, בואו נתחיל עם תחבורה בשבת. אתה פוגע לי בחופש התנועה. נגיד אותו. מה זה? ויש להם החוסה. נגיד אותו. נכון, נכון, איך אתה יודע שאתה עובר ליד בית וזה בית של אתיופים, כי הריח של התבשילים, יש איזה ריח, יש איזה ריח חזק. נכון. ככה אתה יודע שזה בית של אתיופים, כי אתם מטבלנים חזק. אבל הוא מבין שם את המוח הבחור הזה. תגיד לי. יש לך משהו, יש לך איזה בעיה עם אתיופים, אתה יושב ליד אתיופי, ומנחלך על אתיופים. תגיד, אתה בא לסכסך? הלו, הוא לא הצבזינים. לא, תגיד, אני מצוחק איתך. אל תיקח, אל תיקח. אתה יושב ליד אתיופים. מסתלבט, מסתלבט אחי, מסתלבט. ומנחלך על אתיופים. אוכל שלמח לאוכל. טוב, ככה אתה רוצה לי. טוב, טוב. יש לנו ככה אתה רוצה לי. תבלינים, ענייני. אתה מבין מה שאמרתי לך? על האוכל, תבלינים לא טעים. הוא מתבלינים, הוא לא מלח, לא כלום. אני לא יודע מי זה שלך באופן, אנחנו רובוטים. בואו נעשה, תחליט את המצב. כן, כן. אתה אומר לו, אוקיי. פה אתם רואים, אנחנו סתם יושבים, מדברים על שטויות, בדרך כלל לא על דברים מרומו של עולם, מה שנקרא, ככה של הסלאמס, כזה דיבור של הסלאם, כל מיני שטויות על הוודה, ועל דברים שהערך שלהם שווה לקליפת השום. תפנו לצאת מהארון, נשאי. לאופנה עכשיו. יציאות מהארון, לא יצא. למה הוא יצא מהארון? אין מהארון יצאנו פה. זה יצא ממגירה. פה אתם יכולים לראות, אחרי ארוחת הצהריים אני ממשיך לעבוד, ולצערי כל הבטטות הרקובות האלה צריך לזרוק אותם, כי הביאו לפני שבוע קרטון של בטטות ואף אחד לא טרח להכניס אותם לתוך המקרר במטבח, ונרכבו להן בגשם ועכשיו צריך לזרוק אותן. כן, עבודה לא כל כך כיפית, אבל אין ברירה, צריך לטפל בה. שלום לכולם, יש פה את יונתן הנהג שלנו שהוא עשה הסבה ממדריך קרב מגע להיות נהג אמר. עושים פה ברחבי חולתה. איזה יופי, איזה ארץ ישראל, איזה נוף, איזה נוף. יונתן חיוך? יפה מאוד. יש פה סוסים, איזה יופי סוסים. עוד מעט נעלה על הבוץ. עוד מעט נעלה על הבוץ. ואחרי זה יונתן יניע תפילין. אני לא מניח תפילין, אמרנו אני מברך על המים. אני התפילין וישמור שבת. לא, חס וחלילה, בושה, בושה, בושה. וגם הוא הבטיח שהולך להתחתן בשנה הקרובה. לא יודע, זה כבר לא... יותר מדי, יומרני. איזה נהג. אוי, אוי. אתה תזהר. איך אני דוהר כמו סוס. דואג כמו סוס, חבל על הזמן. הנה, הבתים של חולתה. פה זה האוהל שלנו, איפה שאנחנו ישנים עם כל הציוד שלנו. זה פשוט כיסוי ענק, באמת, משהו כמו באורך של איזה 30 מטרים של אוהל ענק מחומם עם גנרטור. דויטשלנד, דויטשלנד, אובר אלס, אובר אלס, אינדר ואל. דויטש פראווה, דויטש טרויה. וזהו, שכחתי. אני גם שכחתי. בוא נלך לראות מה קורה עם הדתי. שלמה? כן. אבל הוא דתי. לפי השקפה. ככה יותר קל לזהות אנשים. שלום, באנו לעשות אירוח. כפר יובל, ראיתם? מה קרה? גבר בן 40 נהרג. אוי ואבוי. מה זה, אזרח? כן, נהרג. ממה? נוטט. מרגיז שאתה יכול, תצטרף אלינו, אנחנו צריכים אותך גם. מרגיז אותו גם חד. איפה הוא הלך? ירוק, לא? אדום וצהוב זה ירוק? תעשה, נחש.
יכולים לשמוע את מנגיסטו עושה חיקויים ברקע של אחד המילואימניקים, הוא אחד החקיינים הכי מעולים ששמעתי בחיים שלי בצבא, ועכשיו אני עושה סנוק, לא סנוק, איך קוראים לזה? נו, כמו מי רוצה להיות מיליונרי כזה, כזה טריוויה כזה עם אחד החברים שלי, כך אנחנו מעבירים את הזמן בין לבין במהלך היום. נגיסטו, אתה לא או שאתה לא בא? או, מה, יש פה אחי זה? הוואי אונולולו. אתה גם ידעת. אתה יודע, הייתה שם שריפה גדולה. אוקיי. כן. ואז אופרה וינפרי רצתה לגייס להם כסף, אבל היא לא תרמה להם שקל. רגע, בואו. מיקסר או בלנדר, אחד מהם. ממחה. ממך. לא יודע. שאלות לפסיכומטרי. פה אתם רואים את אחד החיילים המילואים ניקיים, הסבא מאשנת, מין חתיכה או גוש עצום של בשר. באמת, הוא ישב על זה מאיזה שעה 5 בבוקר עד 8 בערב. אני חושב באמת יותר מ-12 שעות, כמעט יום שלם על הדבר הזה. והתוצאה הייתה די טובה, בעיקר החלק השומני. עכשיו אנחנו נהנים לאכול את זה. כל אחד שם 50 שקל על החתיכת, על השתי חתיכות בשר ש... הסכום שלהם בשווי כספי הגיע למשהו כמו 700 שקלים. לא, לא, זה טוב שאתה איתו. כן. אפשר להחזיק את זה. את דמי. את דמי ואת בנישון. כן. איזה איש יקר, מזום איתו. אתם רוצים פה לעשות את זה? וואו, אתם רוצים להגיד שתיים, מה? אני רוצה להגיד. פה אנחנו משחקים בפלייסטיישן שאחד המילואים ניקים מביא, יש לו כל מיני משחקים, יש לו ספיידרמן, יש לו פארקרי, יש לו פיפה, יש לו קול אוף דיוטי, ופה אנחנו בדרך כלל יכולים להעביר את הזמן כזה, מתכוננים לשמירה בלילה. חבר אותו, פה אנחנו כבר מתארגנים ללכת לישון, אתם רואים, אנחנו במיטות. עמל, מעט ועד לבלט, גרמניה, גרמניה, מעל הכל, מעל כל דבר בעולם. נשות גרמניה נאמנות, גרמניה, יין גרמני. שירה גרמנית. מה זה, תרגום לעברית? כן, שירה גרמנית, משמרו ברחבי עולם. על צלילים, הנושן והנעים. לנדור אלס